שלום, כאן מיכל ספיר, או כמו שהחברות קוראות לי, מיכל, את חייבת חגורה, סקיני איזה גדול עלייך. כי אני לא שמנה. מושק! היום אני רוצה לדבר איתכן על נושא מאוד חשוב, תזונה נכונה לילדים. בכוונה הורדתי את התרגום, כדי שמי שתוקעת עכשיו ביסלי בצל, תהיה חייבת להפסיק כדי לשמוע אותי. כאימא, אני יודעת שהילדים שלנו זה הדבר הכי חשוב בעולם, אחרי התזונה, הכושר, וכמובן, הרוקן! יוגב! יוגב! אתה לא בורח! חשוב ללמד את הילדים שלנו על תזונה נכונה כבר מגיל צעיר. אף ילד לא אוהב להיתקע במגלשה ולשמוע דור של ילדים צועק עליו, נו, להביא מנוף! בדיוק בשביל זה הוצאתי מספר ספרים בנושא תזונה נכונה לילדים. סופרת! הנה הספר הראשון, האריה שאהב תות, אבל ידע לדחות סיפוקים. פעם היה אריה שאהב תות. אני רוצה תות, רוצה תות, רוצה תות. אז אמא אמרה לו, אם תאכל הרבה תות, תשמין ותמות. הסוף. לא שמנה. וכתבתי עוד כמה ספרים. הילד הזה הוא לא שמנה, אמא עושה בושות כי איש מנמלולה, מעשה בחמש פריחיות, והגרסה שלי למצפתל, מצמיים. וכמובן, הלהיט שלי דירה להזכיר. שמנונת, שמנמנולה, עגולונת, הגלגל... יושבים! בעמק יפה, בין קרמים וסתות, עומד לו מגדל בין חמש קומות. בקומה הראשונה, תרנגולת שמנה. בקומה השנייה, קוקייה שמנה. בקומה השלישית, חתולה שמנה. בקומה הרביעית, צנאית שמנה. בקומה החמישית, מיכל, הלא שמנה, שהייתה הכי מאושרת בבניין. טוב לי! בסדנה שלי אני תמיד מדגישה שני דברים. אחד זה שהתשלום במזומן בלבד, והשני שתזונה נכונה מתחילה ממש בגיל אפס. ולכן הוצאתי גם ספר לקטנטנים שמסביר על הנושא דרך בעלי חיים. הספר נקרא שמור על הפה שלך. תראו כמה שהפיל הזה בריא וכמה הוא מאושר. והנה קרנף מבסוט, היפופוטם בלי הפרעות אכילה. ובסוף מלכת החיות, החיה הכי לא שמנה בגן. ותראו מה קורה כשלוחצים לי על הבטן. מאושר! מאושרת! מאושרת! מאושרת!